אלעד? השקט הביטחוני עלולה להסתיים במלחמה. הדיווח של... לא, לא ככה. איפה אלעד? איפה הלך אלעד? איפה? איפה אלעד? איפה? איפה הוא הלך? איפה הוא הלך? עם המזוודה? איפה אלעד הלך? הלך עם המזוודה? איפה אלעד? איפה הוא הלך? איפה? איפה? לאן? אני מתה. איפה הוא הלך? איפה? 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 איפה הוא הלך? איפה? עם איתי? עם המזוודה? לקח מזוודה? איפה אלעד? איפה? איפה היא הבורה?